טוב? 5,000, 50,000, להגיע גם לזה, עוד שנייה, כן, לא הרבה. אנחנו נכנסים אל המדינה הקטנה ביותר בעולם, אבל אותה מדינה מתנהלת באופן עצמאי. בשנת 1917 בניטו מוסוליני קורא הסכמים שקראו וקיים בעבר, אתם תראו הרבה הרבה סימנטיקה שקשורה בעניין הזה. ועכשיו אנחנו עולים על פונטו, עמנואל ויטוריה השני. פונטו גשר, עמנואל ויטוריה השני, הוא זה שבאחד איטליה בשנת 1871, והופך אותה מארץ של חולי קפה וחוזות ורפובליקות, בעצם של איטליה למה שאנחנו עושים. בוא נסכם שאנחנו בשעה 2, בסדר? אלא אם כן אני אגדיר אחרת, Thank you.
תוצאותיו 500,000 יהודים הרוגים בארץ יהודה חרבה לחלוטין. מה טקטיקת הלחימה של בר כוכבא? מה הייתה הטקטיקה שלו? אנחנו עכשיו נכנסנו לתוך החומה המערבית של רומא. שימו לב איזה מונומנט מדהים בלב ליבה של האימפריה הרומית. הנה גבעת הפלטין ושער קונסטנטין. אנחנו לא ניכנס פנימה. למה? אבל לא ניכנסים פנימה. אנחנו נעצרים, אנחנו נרד למטה, אבל לא ניכנס אל תוך המטה. בעולם. כן, הוא מדהים, אתם לא תאמינו מה אתם הולכים לראות. חגיגה, באמת אפינינג מאוד מאוד גדול שמתרחש בויה רג'יו. לאחר מכן אנחנו נגיע לאיג'יליה ומרכז קניות, קניון של פירנצה של טוסקנה. יכולו לעשות שם שופינג, סופר, כל מיני דברים כאלה. עוד קניות יהיו לנו בפירנצה, עוד קניות יהיו לנו בוורונה, ברחוב של פירנצה וורונה. וההיילייט זה השופינג במילאנו ביום האחרון. אחד המבנים היותר מדהימים שאפשר לראות ברומא. כשנגיע לחזית שלו אתם תראו את העמודים הפוליטיים שמתפתחים על ידי גבלון ותומכים לכל המבנה, ושניכנס פנימה. מרכז הצירים, את הרחוב הראשי של רומא העתיקה. שימו לב, מי הטופיל של רומא, אם היו יורדים דרך השפיפות מצד ימין שלנו וחוצים. כך גם נפגע פה אותו שער שירדתי מרחוב מקודם, שער סטופיליוס סברוס. שם אנחנו נגיע. טיבולי, אבל בעבר חיו כאן משפחות של אצולה, כל משפחה עם הווילה שלה.
מתקדים. Yeah.
Thank you.
המגדל לתוך הכיפה. אתם תראו מצד ימין ושמאל בין עמודים שצבועים בצהוב שחור, צהוב שחור. ומה זה? השלג, בדיוק, השלג מגיע עד לקבעים האלה. עכשיו אנחנו פה מה שנקרא בקצת שלג, והמפלסות שנמצאות כאן יכולות להיות את הנתיב שלהם על פי העמודים האלה. זה הרעיון, שתבינו לאן מגיע כאן השלג. הרבה פעמים במהלך השנה הכבישים האלה נסגרים כתוצאה ממלא מלא שלג שיורד כזה. Thank you.
am a friend of Israel. Thank you very much. Thank you. You are became in Italy all the time. Thank you. Thank you. God bless you. Wow. Paradise, Caneva World, Medieval Time, Lazize, Garda, אתם רואים את גרדה באמצע. שזה נגמר, אל תאמרי שזה עבר. לא אוכל להיות לבד כאן בלעדיי.
זיכרון אחד נזכר, וזה נראה לי קצת מוזר, שהלב שלי בוער, קורא אליי. עד אלייך באתי את חלום שלי, רק אותה אוהב. עד אלייך באתי את חלום שלי, רק אותך אוהב, כולל אותך. את המלאך שלי, אני אוהב אותך. את הכוכב שבי, אני שלם איתך. את כל שרק תרצי, אני אתן לך, אהובתי. רק אל תאמרי שזה נגמר, רק אל תאמרי שזה עבר. לא אוכל להיות לבד כאן בלעדיי, אז תני לי רגע מאושר, בלעדייך מיותר, והלילה עוד יאיר לי את פניי. עד אלייך באתי את חלום שלי, רק אותה אוהב. עד אלייך באתי את חלום שלי, רק אותך אוהב, כולל אותך. את המלאך שלי, אני אוהב אותך. את הכוכב שבי, אני שלם איתך. את כל שרק תרצי, אני אתן לך, אהובתי. את המלאך שלי, אני אוהב אותך. את הכוכב שבי, אני שלם איתך. את כל שרק תרצי, אני אתן לך, אהובתי. אנשים מגיעים לדייטים פה כי זה מקום רומנטי.
רומא אפשר לבוא, ראיתם, אפשר לגמור אותה ביומיים, יומיים וחצי, עוד יום אחד, הסתובבות, ככה באופן חופשי. מילאנו אפשר להעביר פה כמו כלום. שבוע עם יציאה לקומו, מג'ורה, אורטה. אלה האגמים שנמצאים בסביבה שלה. כמו כלום אף פה שבוע במילאנו. והנה הקניון הראשון בעולם, קורסו עמנואל ויטוריו השני. פיאצה דלה סקאלה ונמתחם על הסקאלה, בית האופרה. רחלה, אבל תסתובבי! רחלה! זה הביצים שלנו. Che entrano in mandibul questi qua, gli settoni, questi spaccano, compagnia ufficiale, dovete fare un urlo fortissimo al 3, facciamo una prova, 1, 2, 3, forte al 3, 1, 2, 3. להבין איך הקולסאו היה שהוא היה בשני מיטות, כמודל לקולסאו. שוב, 88-800 אלף צופים, אין מקומות חנייה לפרייבטים ולרכבים, יש סך הכל 1,000 מקומות חנייה בסנסירו. זה VIP, כל מיני כאלה, אבל התחבורה לשם היא תחבורה ציבורית, גם בקרפנו זה ככה. מי שהיה בסנסירו יודע שהם ממלאים אותו במקום, אנחנו מתקות ספורות.
אישה יפה בין הפרות. זה הסנסירו, כן. זה הסנסירו. נכנסים לראות? כן, כן. מה אתה אומר כן? כן. סבור מקום, יש לראות. אופרה, לא צריך ל... יש כאן חנות. מגר לבחן וגר. זה אתר הכי מבוקר בחבל קטלוניה. ומצא לו נער. ולכי שמור עליך אלוהים.